היי, שלום. ברוכים הבאים לפינה. אנדר מטביע את היגון שלה בקפה נטול קפאין, כי גיליתי שקפאין יכול לגרום לחרדה אצל אנשים מסוימים. גועל נפש, באמת, אני לא מבינה למה אנשים שותים את זה, גועל נפש. אני פשוט גיליתי שזה משהו שממש טוב להטביע בו יגון, אולי בגלל זה אנשים שותים את זה. מאוד מר. אז לפני שאני מתחילה את הסרטון הזה, אני רוצה לעשות כמובן אזהרת טריגר. אתם יכולים לראות לפי הכותרת שהסרטון הזה הולך להתעסק במחשבות רודניות. אז אני הולכת לדבר פה על, כמובן, מחשבות אובססיביות, מחשבות שיכולות להיות אלימות, מחשבות שקשורות לאובדנות. אם אתם חושבים שאחד מהנושאים האלה יכול לעשות לכם טריגר למשהו, אני מבקשת שלא תצפו בסרטון. עדיף, לא רוצה לעשות טריגר לאף אחד, ולא רוצה לעורר שום דבר, שום חרדה כזאת או אחרת אצל אף אחד. אז אחרי ששמתי טריגר אלימות, אובדנות, אובססיביות, כל הדברים האלה בצד, מי שנשאר פה. אז שלום לכל שלושת הצופים שנשארו בסרטון. זה סרטון חשוף שלא קל לעשות. יש מצב שאתם תחשבו שאני בן אדם משוגע? מקווה שלא, כולנו משוגעים בצורה כזאת או אחרת. anyway, אין לי מה להפסיד חוץ מהתדמית שלי. קודם כל אני רוצה שנתחיל בהגדרה של מחשבות רודניות, למקרה שיש מישהו שלא מכיר את העניין הזה. אני רוצה להגיד שהעניין הזה היה גם יחסית די זר לי עד לפני כמה חודשים. אוקיי, אז מחשבות פולשניות או טורדניות הן מחשבות, דימויים ורעיונות לא רצויים שעשויים להפוך לאובססיות, הן מצערות ומעוררות מצוקה וקשה לנהל אותן ולהשתחרר מהן. מחשבות, דחפים ודימויים חודרניים שעוסקים בתכנים לא הולמים בזמנים לא מתאימים ומשתייכים בדרך כלל לאחת משלוש הקטגוריות. מחשבות אגרסיביות לא ראויות, מחשבות מיניות לא ראויות, מחשבות שניעוץ וחילול הקודש בתחום הדתי. מרבית האנשים חווים מחשבות כאלה בהקשר של הפרעה טורדנית כפייתית, סוגריים OCD, או דיכאון. הן עשויות להיעשות משתקות, מעוררות חרדה ועקשניות. זאת ההגדרה על פי ויקיפדיה, והייתי אומרת שהיא אכן מדויקת. לפני כמה חודשים, רגע, תנו לי שנייה להטביע את היגון שלי בקפה. אני כן סובלת מדיכאון וחרדות, אבל הנושא של הפרעות טורדניות לא היה חלק ממש ממש גדול מהחיים שלי עד לפני כמה חודשים, ובגלל זה לא תיארתי לעצמי עד כמה מחשבות טורדניות מהסוג הזה, או מחשבות טורדניות בכלל, שהן מאוד מאוד טורדניות ו... אתה לא יכול שלא לחשוב עליהם ולא יכול להתעסק בשום דבר אחר. יכולות אשכרה להרוס לך את החיים בייסיקלי ואת השגרה שלך ואת היומיום שלך. ויכולות להיות מאוד משתקות ברמה שמי שאין לו מחשבות טורדניות אולי לא יצליח להבין. אז ממה שיצא לי לקרוא על הנושא, אני רוצה לדבר רגע בהכללה, אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל קראתי שמחשבות לא נורמליות או לא נאותות או איך שלא נרצה להגדיר את זה, אלה מחשבות שיש לכולם מדי פעם, אבל ההבדל בין אנשים שיש להם מחשבות רודניות לאנשים שאין להם מחשבות רודניות היא היכולת להסתכל על המחשבה כמחשבה ולא יותר מזה. זאת אומרת לחשוב על משהו שיכול אולי להיות מטורף או לא נורמלי או אני לא יודעת, כאילו אצל כל מיני אנשים סוטה, ברברי, אלים. רוב האנשים מסוגלים לחשוב על הדברים האלה ולא לייחס להם יותר מדי חשיבות ולתת למחשבות האלה פשוט להמשיך הלאה. ברגע שאתה נותן למחשבות האלה חשיבות, הן יכולות להפוך למחשבות טורדניות, אובססיביות, פולשניות, ומסתבר שזה משהו שלא ממש קל להיפטר ממנו כמו שאולי נשמע. אז לפני שאני נכנסת לחוויה האישית שלי, אני רוצה קודם כל להגיד שזה רק החוויה האישית שלי. אני לא מדברת כאן בשם אנשים אחרים שיש להם מחשבות טורדניות. אולי כאילו כן יזדהו איתי פה אנשים, אולי לא יזדהו איתי פה אנשים. והכל בסדר, לכל אחד יש את החוויה שלו. ואם הנושא הזה מעניין אתכם באופן כללי מעבר לחוויה האישית שלי, אתם מוזמנים לכתוב מחשבות טורדניות או מחשבות פולשניות בגוגל, אפילו בעברית להיכנס לויקיפדיה, ויש ערך שבאופן די מפתיע הוא די מפורט. אז חששתי לעשות את הסרטון הזה גם כי חששתי משום מה שזה יגביר לי את המחשבות הטורדניות. אני לא רואה באמת סיבה, אבל אתם יודעים, המוח האנושי אני יודע איך הוא עובד, וגם כי פחדתי מה יחשבו עליי. זאת אומרת, כמו שזה נשמע, כאילו הפחד הזה שיחשבו עליי שאני בן אדם מטורף או לא נורמלי או שוגע או וכיוצא בזה, כל הדברים האלה. אבל זה נושא ממש חשוב. Long story short, למי שלא ראה את הסרטונים הקודמים שבהם דיברתי על המצב שלי במשפט, לפני כמה חודשים, יש מצב שאפילו כמעט שנה, התחילו אצלי כל מיני תופעות פיזיות שבאו לידי ביטוי בסחרחורות וטשטוש ראייה, דברים בסגנון הזה. עשיתי מלא בדיקות, לא הצליחו למצוא ממה זה נובע. חשבו שאולי זה קשור לכדורים הפסיכיאטרים שלי. הורידו לי את הכדורים הפסיכיאטרים בהדרגה אחד אחרי השני כדי לבודד את זה ולראות אם זה נובע ממשהו מהכדורים האלה. זה לא נבע מאף אחד מהכדורים האלה, אבל המצב הנפשי שלי מאוד מאוד הידרדר בעקבות הניסוי ותהייה הזה. מה שקרה בעצם זה שהתחילו לי פתאום מחשבות טורדניות, ולא היה לי את זה. והמחשבות הטורדניות האלה נשארו גם אחרי שחזרתי למינון הרגיל של הכדורים, ופה התחיל הסרט בעצם שהבנתי שיש לי מחשבות טורדניות
שהן לא עוברות, גם אחרי שהחזרתי את הכדורים שהיו לי, ואני עכשיו צריכה להבין מה לעשות עם זה. עכשיו אני הולכת להיכנס קצת לפירוט של המחשבות התורדניות שיש לי, זה תוכן טיפה אלים, אז מי שמעוניין לצאת מהסרטון, כדי שאני לא אכניס לו כל מיני תמונות מזעזעות לראש, מוזמן לעשות זאת עכשיו, מומלץ אפילו, כל פעם אני מגרשת אנשים מהסרטון הזה, כאילו ראיתם פעם יוטיובר שמגרש אנשים מהסרטון שלו? אז שלום לצופה היחיד שנשאר, תודה שנשארת איתי, או לצופה, או לצופים, איך שאתם או אתה או את מגדירים את עצמכם, הכל בסדר, מקבלים פה את כולם. אז המחשבות הטורדניות שלי קשורות בעיקר לפחד מאיבוד שליטה, לפחד מ... להשתגע ולאבד קשר עם המציאות, פחד לשמוע קולות או לראות דברים שלא קיימים, פחד מפגיעה עצמית, פחד מלהחזיק סכין בגלל פחד מפגיעה עצמית, ועיקר הפחד שלי זה פגיעה מסביב לעיניים. אם אתם רוצים יותר את ה-juicy stuff, הפחד העיקרי שלי הוא המחשבה של להוציא לעצמי את העיניים מהמקום. אני יודעת שזה gross, אני יודעת שזה נשמע מטורף, אני יודעת שאין סיבה שאני אעשה את זה, אני יודעת את כל הדברים האלה מבחינה לוגית, הגיונית, אני מסוגלת להבין את הדברים האלה, מסוגלת להבין שאין שום סיבה שהדבר הזה יקרה, פשוט כי בייסיקלי אני לא רוצה לעשות את הדבר הזה, אין סיבה שאני רוצה לעשות את הדבר הזה, אבל המחשבה הזו נתקעה לי בראש ואני לא מצליחה להוציא אותה. וזה התחיל מסיפור מזעזע ששמעתי שקרה אי שם פעם אחת בעולם, שמישהי עשתה לעצמה דבר כזה תחת השפעה קשה של קריסטל מת או משהו כזה, שזה שוב מראה שאין סיבה שזה יקרה, כי אני לא משתמשת בסמים, לא קלים, לא קשים. אני לא משתמשת בשום דבר שמשנה תודעה חוץ מהכדורים פסיכיאטרים, שאפשר לומר שהם משנים תודעה כנראה. אבל זה לא שאני בעי, זה לא שאני חסרת שליטה, זה לא שאני עושה דברים באימפולסיביות. את כל הדברים האלה אני יודעת, אבל משום מה הפחד הזה פשוט לא עזב אותי. לא הייתי יכולה לחשוב על שום דבר אחר ברמה חולנית. פשוט לא יכולתי. אני הרגשתי פיזית, שאני פוחדת לעשות לעצמי את הדבר הזה, פשוט פחדתי, כאילו, אני לא יודעת אם הרגשתי דחף, אני לא בטוחה איך לתאר את מה שהרגשתי, אני כן יודעת שפחדתי בטירוף שאני אשכרה מסוגלת לעשות את זה, ואני לא מאחלת לאף אחד את הרגשה הזאת, לא מאחלת לאף אחד אשכרה לפחד מזה שהוא מסוגל להוציא לעצמו את העיניים מהמקום, בלי שום סיבה נראית לעין, הבנתם? סיבה נראית לעין, אני אפסיק, זה לא הזמן, לא מנה שאשכרה אמרתי את הדברים האלה, והוצאתי את זה לסרטון באינטרנט. anyway, ובגלל שזה נשמע מטורף, לא הייתי מסוגל לספר את הדבר הזה לאף אחד, חוץ מן הפסיכולוגית שלי שאני סומכת עליה ב-100%, שאני יודעת שלא משנה מה אני אגיד לה, אין מצב שהיא תשפוט אותי ואין מצב שהיא תחשוב עליי דברים שליליים כאלה או אחרים. זאת אומרת, היא תבין אותי, היא תבין את זה, היא תכיל את זה. אחרי שאמרתי את זה לפסיכולוגית שלי, אמרתי את זה להורים שלי ולפסיכיאטר שלי. לפי דעתי אמרתי לו את זה קצת מאוחר מדי, כי בגלל הבושה, באתי אליו ואמרתי לו שיש לי מחשבות תורדניות כאלה ואחרות שקשורות לפגיעה עצמית, שאני מעדיפה לא לפרט מה הם, פשוט כי הביך אותי, פחדתי ממשהו יחשוב עליי, ואני חושבת שבגלל שלא באמת הסברתי את גודל הפחד, את גודל המצוקה, הוא נתן לי קלונקס, כדור בשם קלונקס, שזה כדור הרגעה, הוא נתן לי את זה בהתחלה בלי קשר למחשבות התורדניות, אבל כשהתחילו לי המחשבות התורדניות, גיליתי שזה הדבר היחיד שעוזר. זה הדבר היחיד שאשכרה נותן לי שקט, ובגלל שהפחד מהמחשבות התורדניות היה כל כך גדול, אני סוג של איבדתי שליטה על הקלונקס, קלונקס זה כדור הרגעה די ממכר, והגוף מתרגל אליו יחסית מהר, ובגלל שאני לא הייתי מסוגלת להכיל את המחשבה הזו, אני הייתי כל הזמן תחת השפעת קלונקס, בשיא שלי הגעתי אני זוכרת שהייתה תקופה שלקחתי 6 כדורי קלונקס ביום, ומעבר לזה שהכדור הזה ממכר ומפתחים תלות, הוא גם מדכא, הוא הכניס אותי לדיכאון, אני הייתי יכולה לקחת כדור קלונקס, ואחרי שעה פשוט להרגיש שלא בא לי לחיות, simple as that, איך שזה נשמע. ואז יצא שכן, המחשבות התורדניות שהיו סוג של עמומות כאלה תחת ההשפעה של הכדור הרגע, אבל פשוט לא רציתי לחיות, הייתי בדיכאון, ואני חושבת שהפסיכיאטר שלי הבין את חומרת המצב, זאת אומרת, הסברתי לו את חומרת המצב, רק שכבר לקחתי מינון די גבוה של קלונקס, ולא ממש הייתי מודעת להשלכות של הכדור הזה, לא ידעתי שהוא יכול לגרום לדיכאון לטווח הארוך, כן ידעתי שזה כדור שעדיף לא לקחת אותו לטווח הארוך, אני כן יודעת שזה כדור שאמור להיות SOS, זאת אומרת, כדור שאמורים לקחת אותו במצב מצוקה, זאת אומרת, בהתקף חרדה או משהו כזה. בכלליות, מה שאני למדתי מהניסיון הזה בלי קשר, זה שעדיף לקחת את הכדור כמה שפחות, אלא אם כן אתם מרגישים שאתם באמת לא מסוגלים. זה באמת כדור שהייתי אומרת שהוא מוצא אחרון. למי ששואל היום, אני כבר לא לוקחת 6 כדורי קלונקס ביום, אני לא לוקחת קלונקס בכלל. משתדלת לפחות.
ירדתי משישה כדורים ביום בהדרגה, כמובן, ובהשגחת פסיכיאטר, כדי לא לסבול מתופעות לוואי מאוד קשות. אני לוקחת אולי חצי כדור פעם בשבוע, שבוע וחצי. אני מקווה להפסיק גם עם זה. אז המצב שלי מאוד השתפר מהבחינה הזאת. אני הייתי די זומבי כשהייתי תחת ההשפעה של הכדור הזה 24/7. אל תעשו את זה, זו לא מטרת הכדור הזה. אל תעשו את מה שאני עשיתי ותשתפו, אל תפחדו לשתף, גם אם זה מביך. ואני אומר לכם את זה עם מקום ראשון, עדיף שזה יהיה מביך, וכנראה שהפסיכיאטר שלכם, או המטפל שלכם, הפסיכולוג שלכם, שמע כבר דברים כאלה ואחרים בחיים שלו, כנראה שאתם לא מחדשים לו יותר מדי. אני כנראה לא המצאתי את הגלגל, אני מניחה שיש מחשבות יותר מטורפות מהדבר הזה. אז במקביל לזה שהתחלתי להוריד את הקלונקס בדרגה, התחלתי ללכת גם לאשפוז יום. השפזתי את עצמי באשפוז יום, אשפוז יום פסיכיאטרי. אמרתי את זה פה, אני חושבת לפני 3 חודשים שאני מתכננת לעשות את זה. אז אני נמצאת שם כבר חודש וחצי, אולי חודשיים בקרוב, ובאמת עוזרים לי שם. הביאו לי כדור אחר, חדש, שמאוד עוזר למחשבות הטורדניות. כרגע אני לוקחת 2 סוגי כדורים. לפני שהגעתי לאשפוז לקחתי 3 סוגי כדורים, אז אני רואה את זה כמשהו חיובי. אני לוקחת פחות כדורים והמצב שלי בסדר. לימדו אותי שם כל מיני טכניקות, איך להתמודד עם התקפי חרדה, עם דיכאון וגם עם מחשבות טורדניות, בעזרת נשימות, בעזרת מדיטציות, בעזרת טכניקות כאלה ואחרות, בעזרת CBT. לא חסרות טכניקות, באמת, האמת ששמחתי לגלות שבאמת לא חסרות טכניקות. אחד הפחדים שלי היו זה שמרוב שהמחשבה הזו כל כך טורדנית וכל כך אובססיבית, אין מצב שאני אפטר ממנה בחיים ושהחיים שלי נדפקו לגמרי. ולמזלי זה לא נכון, למזלי יש פתרונות. שוב, אני לא המצאתי את הגלגל, יש המון אנשים שסובלים מחשבות טורדניות. בדרך כלל אני פשוט חושבת שזה מתקשר יותר ל-OCD, ואני לא בן אדם שיש לו OCD, ולא הבנתי מאיפה זה נחת עליי. חלק מהאנשים שיש להם מחשבות טורדניות גם עושים כל מיני תקסים כאלה שיכולים לעזור להם להרגיע את המחשבה לפרק זמן מסוים. אני אישית לא הייתי עושה תקסים, ואני עדיין לא עושה תקסים. מה שחשוב זה שאני מטפלת במחשבות הטורדניות, ושכרגע הם במצב הרבה הרבה יותר פחות ממה שהיה בהתחלה. אני זוכרת שכשהגעתי לשם, הייתי חושבת את המחשבה הזאת על העיניים, משהו כמו כל 20 דקות, וזה כל פעם היה לדקות ארוכות, באמת, של חרדה. זאת אומרת, הייתי בחרדה נונסטופ. זאת אומרת, אפשר לומר ש... לא היה ממש זמן שלא חשבתי על זה, וזה יכול היה לבוא בכל זמן. לא משנה מה אני עושה, זה פשוט מופיע, זה פשוט צץ, אין לי מה לעשות בנוגע לזה. חודרני ברמה הזאת, חודרני ברמה של... בחיים לא נתקלתי בדבר כזה, שכאילו אשכרה מחשבה נכנסת לך לראש ואתה לא מסוגל להוציא אותה. אז זהו, אני רק רוצה להגיד שאם יש לכם מחשבות טורדניות, אתם לא לבד, אין לכם במה להתבייש, לא משנה על מה המחשבות הטורדניות שלכם, באמת. לא משנה על מה המחשבות הטורדניות שלכם, אין לכם במה להתבייש, אתם לא אשמים בזה, יש פתרונות לזה, ואני אומרת את זה בתור אחת שסבלה מזה מאוד, כאילו בקטע הזוי. לא ידעתי שזה יכול לגרום לכזה סבל, אני באמת מעריצה אנשים שאשכרה חיים עם זה, חיים שלמים. אני נחשפתי לנושא הזה ברמה הזאת רק לפני כמה חודשים, וזה אחד הדברים המפחידים שחוויתי. פשוט אחד הדברים המפחידים שחוויתי, אין לי... איך לתאר את זה. אני חושבת שהפחד להשתגע, יש לי אותו כבר המון זמן, אבל הוא אף פעם לא בא לידי ביטוי במחשבה שהיא כל כך גרפית וכל כך ברוטלית, כמו המחשבה עם העיניים, ויכול להיות שבגלל זה כל כך כל כך נבהלתי, כי המחשבה הזאת הייתה נראית לי כל כך לא נורמלית, כל כך לא שגרתית, שפשוט לא הייתי מסוגלת להוציא אותה מהראש שלי. עכשיו המצב באמת, כמו שאמרתי, הרבה הרבה יותר טוב. אני ממש שמחה שהלכתי לאשפוז ו... לטיפול, למרות כל הסטיגמות שיש על אשפוזים פסיכיאטרים וכולי. אם מישהו מעוניין, אגב, שאני אדבר על החוויה שלי מאשפוז יום. אשפוז יום, למי שלא יודע, זה אשפוז פסיכיאטרי שאתה בא כל יום וחוזר כל יום. זאת אומרת, אתה לא ישן במחלקה, אתה בא למחלקה כל יום, חוזר לשם בבית. זהו, תודה רבה שצפיתם. אם הגעתם עד לפה, אני באמת מעריכה את זה בטירוף. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. זהו, אני הייתי אנדר. מוזמנים לעשות לייק ולהירשם לערוץ. זהו, ניפגש מבעד למראה. לא סיימתי את הקפה שלי. קר, פגש מבעד למראה, ביי.